אתמול בלילה עדן גולן הייתה זקוקה לחיבוק. בסדר? מדהימה. היה זה אחרי שריקות הבוז שספגה אמש בחזרה הראשונה מול קהל. כן, לא שזה לא היה צפוי, הרחוב והרשתות החברתיות גלשו אל הארינה במלמו, אבל לומר שהיו רק שריקות בוז זה גם לא יהיה נכון. זה מה שקרה ליד אחד שאני ישבתי ביציאה. לדעתי היה קומץ קטן שצעק בוז, והיה הרבה שעודדו אותה, כן. והעידוד התערבב עם הזה, והיה קריאות, היה קריאות ביחד. זאת עונה, זאת שנה רגשית, אמוציונלית, ואנחנו פה, אנחנו פה בשביל זה בדיוק. לא מתרגשים מזה. לא מתרגשים ועומדים מאחורי כל מילה בשיר. בשעת לילה מאוחרת עדנה מעט עמומה אספה את עצמה ואמרה לנו, זה נותן לי כוח. היה גם טוב, גם לא טוב, אבל זה משהו שחיכינו לזה, נגיד ככה, הייתי מוכנה לזה. קוננתי את עצמי, ולא יודעת, לא מתייחסת לזה, ממש לא מתייחסת לזה. זה נותן לי אפילו איפשהו יותר כוח, יותר גאווה לייצג את המדינה שלנו, ולהראות להם כולם מי אנחנו ואת הכל שלנו, ולהצג אותנו בגאווה. הבוקר ביציאה לארינה לחצי הגמר הכל כך דרמטי, עדן כבר נראית ונשמעת אחרת. איך יהיה היום, עדן? מטורף. תקריא את הבמה, נכון? נקרא את כולם. עוד מעט נחזור לעדן ולהכנות שלה, אבל כך נראה אחר הצהריים מרכז העיר מלמו. עשרות אלפי מאגרים מוסלמים ממלמו, תומכיהם משוודיה ומהמדינות הסמוכות הגיעו לעיר למפגן שנאה נגד ישראל והמערכה שלה בעזה, וכמובן נגד השתתפות ישראל באירוויזיון. בינתיים בשיירה מאובטחת היטב בידי השירות החשאי השוודי יוצאת המשלחת הישראלית לכיוון הארינה לרגע הגורלי. הבטחנו ככה מלכים ונשיאים, אומר לנו אחד מאנשי השירות, אבל אף פעם לא בחורה בת 21. בתוך הארינה יואב צפיר מארגן לעדן טבילת אש, אימון בשריקות בוז. זה באמת לא יאומן. עדן מתחילה לנוע לכיוון הבמה, לחזרה האחרונה בהחלט בפני קהל. איך יקבל אותה הפעם הקהל זו בהחלט שאלה, אבל תראו את הפרגון מהמשלחות האחרות. לא פחות ממרגש. החזרה עברה בשלום. טק מדהים, מדהים, מרגש, היא הייתה מעולה, פרינט, כשהיא תהיה ככה בערב אנחנו מסודרים. ומה קרן אומרת? היא מושלמת, הכל היה מושלם, היא לקחה את הכוס, לקחה אותו ליתרון, תהיה עוצמה חדשה, אני מעולפת, אני מעולפת. מדהים, יאללה, ככה בערב. ככה בערב. פעם זה עבר מוצלח, למרות פה ושם שריקות בוז וגם פרי פלסטיין אחד שלא בטוח אם נשמעו בשידור. שעה וחצי בערך חצי גמר תחרות האירוויזיון הדרמטי הזה, אולי דרמטי מאי פעם, אירוויזיון של מלחמה. בהצלחה לעדן ולכולנו. דוב גילר והצלם אורון גולן, ממה.